העדכון הזה, ואנחנו כמובן נחזור אליך בדקות הקרובות, כי מאוד מעניין לשמוע גם אותך על מה יהיה בעזה ביום שאחרי, ואנחנו כן מתחילים קצת רגע לדבר על זה, כי אנחנו רוצים להבין שתהיה לנו איזושהי אינדיקציה גם לניתוח של המצב. אז אנחנו נתחיל עם דוקטור שאול אריאלי איתך, ואיך אתה רואה, שאול, את המצב בעזה מעכשיו עד ליום שאחרי, כשגם אנחנו מתחילים לראות את ה... גם ההתמרדות של אנשי עזה, שמתחילים להבין שגם כמונו, שהיום שאחרי לא יכול להיות כמו היום שלפני אותה שבת. תראי, הנקודה היא שכולם אוהבים במושג הזה של היום אחרי. אין כמעט יום שלא עובר שעשרה פורומים שונים דנים ביום שאחרי, ואני לא בטוח שכולנו מסכימים ומבינים מה קרה ביום שלפני. כי אלו התובנות המרכזיות שצריכות להנחות אותנו לגבי ההמשך. אז קודם כל, הדבר המרכזי להבין שהניסיון לעקוף את הסכסוך הישראלי-פלסטיני ואת ההשלכות שלו דרך הסכמי אברהם וכל הדברים הללו, המדיניות הזאת היא כשלה לגמרי. המדיניות של הבידול בין עזה לגדה, בין חמאס לפתח, כשלה לחלוטין. האשליה שאנחנו נוכל לשלוט ברמת ההתעצמות של החמאס, ועל מנת שהם יכילו את הג'יהאד ושאר הארגונים הסוררים, ומצד שני לא יאיימו על ישראל, גם זה כשל. והדבר האחרון שצריך להבין זה שישראל, כמו תמיד, אסור לה להרשות שכוח בעל יכולת התקפיות ברמה הזאת כפי שחזינו, וכוח רדואן בצפון יכניע על גבולותיה. אלא אם כן היא רוצה להחזיק מילואים לאורך זמן. לכן, כשאנחנו מבינים את הדברים הללו, אנחנו גם לא יכולים לדבר על היום שאחרי בעזה, לנתק את זה מהגדה. הדברים האלה הולכים ביחד, כי המצב האופטימלי הוא שהפלסטינים ישלטו על עצמם. והפלסטינים שישלטו על עצמם יכולים להיות רק, כמובן, אנשי הרשות. עכשיו, פה מה שאני מציע, זה בעצם להתחיל היום, לתת את יריית הפתיחה לשלושה ערוצים שצריך להריץ אותם במקביל. הערוץ הראשון שהוא מתקיים עכשיו בפועל, זה להמשיך ולעיין באלף, כן, ולעקר את כל היכולות השלטוניות והיכולות הצבאיות של החמאס. כמו שאת אמרת, גם הציבור הפלסטיני בעזה צריך להבין שהחמאס לא חוזר לשלוט בו ולא מאיים, ובטח אנשי עוטף עזה. ותוך כדי חתירה מתמדת, כמובן, לשחרור החטופים והשבויים. לדברים האלה אנחנו צריכים, את יודעת, מסדרון הומניטרי וכל הדברים שנותנים לנו אורך זמן. בו זמנית אנחנו צריכים להריץ את הערוץ השני, והערוץ השני ייקח זמן, אבל צריך להתחיל איתו עכשיו, וזה לבנות את הפרטנר להמשך, לבנות את הפרטנר שייקח גם את האחריות על עזה, וזה לבנות את הרשות הפלסטינית על ידי ביצוע מהלכים משמעותיים עכשיו באיוש, על מנת שביום פקודה, וזה יהיה יום הבחירות בקרב הציבור הפלסטיני, לפתח יהיה את האפשרות לזכות בבחירות. הוא יקבל לגיטימציה לחזור ולנהל את עזה, כי היום הוא לא יכול לחזור. שמעת מה שטייה אמר, ראש הממשלה. הוא אמר, לחזור עכשיו לעזה זה כמו לחזור על F-16 ישראלי, כן, או דבר אחר. זה גם ייתן לו לגיטימציה בהמשך לנהל את המסע ומתן מול ישראל. וכל זה כמובן זה בניגוד לאג'נדה ולמדיניות של הממשלה הנוכחית. הערוץ השלישי שגם איתו צריך להתחיל עכשיו, זה שייתן לנו את היכולת ליהנות מקואליציה בינלאומית שאנחנו זקוקים לה היום, כדי שתלווה אותנו לאורך כל התהליך הזה כולו, זה לבוא ולהגיד איך אנחנו רואים את תמונת הסיום, לא רק של מה שקורה בעזה, אלא של כל התהליך שמתחיל עכשיו. והרעיון הוא שבסופו של דבר אנחנו נגיע למדינה פלסטינית, אני אומר בצורה מפורשת, מדינה פלסטינית מפורזת לצידה של ישראל, בכפוף לכל האילוצים הביטחוניים האחרים. ובשביל זה אנחנו צריכים להכריז היום שהבסיס לעתיד זה יוזמת הליגה הערבית, ומכאן אנחנו מתחילים את התהליך. ועד אני אומר, לא היום, לא מחר, אנחנו לא בנויים עכשיו לחדש את המסע ומתן או להגיע להסדר קבע, אבל בעוד שנה, לאחר הבחירות שהתקיימו ברשות הפלסטינית, ודרך אגב גם לאש"ף, תהיה לנו כתובת שאיתה נוכל להתחיל. ולכן בסדר גודל של 4, 3, 5 שנים, אנחנו יכולים למצוא את עצמנו במקום אחר, ובתנאי שנתחיל עכשיו. המחיר הכבד הזה ששילמנו, הוא חייב להיות הפלטפורמה שבה אנחנו מחוללים שינוי טקטוני יחד עם הקהילה הבינלאומית. אז אנחנו מסתכלים על המבט ה...